עכשיו למגזין שלנו. כבר חצי שנה בערך משמשת מדינת ישראל בית חולים עבור עשרות אזרחים סורים ואנשים שהשתתפו בקרבות שם. בין בתי החולים בצפת ובנהריה עברו עד היום כ100 בני אדם, נשים, גברים וטף, שמצאו כאן את הלב היהודי הרחום ומערכת רפואית בין המתקדמות בעולם. מתברר ששמה של מערכת הבריאות הישראלית כבר הולך לפניה בסוריה, ואנשים ממש מבקשים להתפנות לכאן, במקום לירדן למשל, עוד תופעה בלתי נתפסת של המציאות המזרח תיכונית. אריק וייס נשלח השבוע להכיר את האנשים שעוד מעט גם יחזרו אל המלחמה, ושמע מהם עדות ממקור ראשון על החיים בליבה של התופת. שלום. שלום. מה שלומכם? שלום. קמיר. לא, לא. לא רוצים. לא, בסדר. אני לא נכנס. לא רוצים. זהו. יומיים היא לא עזבה את החדר הזה. ילדה בת 5 שיצאה לטייל בכפר עם שתי אחיותיה כשרימון רסס הושלח עליהן על ידי כוחותיו של אסד. אחיותיה נהרגו במקום, היא ספגה רסיסים שננצו בכל גופה, איבדה את ההכרה והתעוררה בישראל. إن شاء الله أنت فكركم هذا الإعلام هو الواقع لا يوصف. هذا بيورون كل الشغلات الحلوة بالتلفزيون. فالواقع ما لا يوصف. כל הדרך מסוריה היא סחבה אותה על הידיים. איך בדיוק עברה את הגבול היא לא מוכנה לספר, אך היא לא הראשונה ובטח שלא האחרונה. זה אחר זה מגיעים פצועים מסוריה לבתי החולים בישראל. אמבולנס צבאי מוריד אותם בכניסה ונעלם. אין מקום לשאול שאלות, וגם אם יש כאלה, הצבא לא מספק תשובות. בפברואר הגיע הפצוע הסורי הראשון, מאז הגיעו כמעט 100 נוספים. וזאת הפעם הראשונה שהם נחשפים בצורה כזאת. לא להזיז אותו. بدك المشطك بشعراتك يا شعراتك حلوات ها شوف شعراتي انا קוראים לו נג'יב והוא הפצוע הוותיק ביותר שהגיע מסוריה שמאושפז כיום בבית החולים זיו. شو صار انت معك قلت لي وين كنت نازل بالحقل وفقعت القنبله فيك الا قذيفه فقعت فيه ידו כמעט נתלשה מעוצמת הפגז שנחת על ביתו, רסיסים חדרו לבטנו ולראשו. בקושי בן 15 בארץ שלמד לסנוע מאז שהוא זוכר את עצמו, נכנס ויוצא מחדר הניתוח בלי אף בן משפחה לידו. החברים היחידים שלו כאן הם הליצן הרפואי ג'וני שבא פעמיים בשבוע, ופצוע סורי נוסף ששוכב במיטה לידו. مروحينك اليوم؟ كان شو ثانية. معقولة خد قديش لك شهر هون؟ شهر شوي. ايه خدش في مشو فوفو ما يشهد كمان بدك هاي جريدة العبران تاخذها معك على سوريا؟ خدها ليه خدها بدك ترجع على سوريا كيف بدك ترجع على سوريا؟ شو بدك تقول لي كنت بإسرائيل؟ لا يعني أنا بفكر ما أحكي لحدا إنه كنت بإسرائيل. في سيرفيس يمكن على الأرض بحال الخطر. بس فوز بضرب بيها تقرير. يجي بيجي. كيف حالك؟ السلام. السلام. ارفع يدك. سلام. شد لك.
יד ימין זה היה כמעט קטיעה, אבל הצלחנו, בסדר. היום הביתה. גם אתה. היום. הביתה. לאן הם הולכים, אתה יודע או...? לא יודע. הביתה. הביתה. בבית זה תמיד טוב, נכון? וזו השאלה שלאף אחד מהפליטים שנמלטו מסוריה אין תשובה עליה. מה בדיוק נשאר מהבית שבסוריה? יותר ממיליון איש נמלטו מסוריה מאז פרוץ מלחמת האזרחים במרס 2011. מניין ההרוגים הוא כ100,000 איש, יותר מ100,000 נוספים הוכרזו נעדרים. אף אחד לא מתיימר להעריך אפילו את מספר הפצועים האסטרונומי. איפה הצביעה? איפה ירז'ק? לא, בסדר. בוז'ה? בוז'ה. ובמיטה שבבית החולים זיו בצפת שוכב בחור צעיר שהיה עד לכל המהפכה הזאת מתחילתה. שמו בילal והוא המרואיין היחיד שניתן לחשוף מהיכן הגיע. המודיעין הסורי ממילא מחפש אחריו. صاروا يفوتوا علينا على الدور يخبصوا كل شيء يذبحوا يحرقوا دورنا كحشونا من دورنا كبوا معيننا برا. הקליעים של חיילי אסד פילחו את רגלו בזמן שנלחם בהם ברחובות דרעה, העיר שבה נולדה המהפכה לפני כמעט 3 שנים, כשילד בן 12 נעצר לאחר שריסס גרפיטי בגנותו של בשאר. העונש, 3 ימים של עינויים. عندنا واحد مدير سجن بيقولوا له عاطف نجيب قبع ظافره صبي صغير عمره 12 سنة قبع ظافره قطعون احنا صرنا بدنا اياه يفل عنا ما بدنا اياه بدرعه لمين لهذا الرئيس المخبر ما رضيوا صاروا كتلوا بينا صاروا يقوصوا علينا بالروسية. אני חושב שיש סיכוי שהם גם ינצחו בסופו של דבר, כי נכון לעכשיו המצב לא ממש לטובתם, לא? ما هو احنا اللي ذبحنا حزب الله وايران ذبحونا عم يفوتوا علينا يذبحوا السكاكين يغتصبوا نسواننا عرضنا عم يفوتوا خبصوا كتير الإيرانية وحزب الله. وبعدين متواجدين بقلب البلد، موجودين غاد بعدين. ايه عم يحرقونا واحنا عايشين. وشفت انت بعينك هاي الشغلات؟ ايه مرة من المرات راكبين ميتور انا ورفقاتي المواتير ممنوعة عندنا راكبين ميتور طريق صحراوي ايه قاموا شافونا من على ظهر التل منظار صاروا يقوصوا علينا فلينا تورعتنا انا متخبي بخندق رفقاتي ما قدروا يتخبوا قاموا اضربوهم حرقوهم وعايشين اثنين. וצבא אסד המתוגבר בלוחמים איראנים ולבנונים לא בוחל בפגיעה באף אחד. بيتي ترتب كل شي ما ضل شي نداني باب الغرفة نجري قامت اجت القذيفة علي قلب البيت؟ ايه برانية البيت قطع السقف واجت القذيفة على رجل بنتي علي. وكيف تحسن يعني لسه تحسنوا وهيك؟ ما بعرف والله أنا بحكي بالحكيم إنه يعني بمشي على رجلي بتحسن ما بعرف. حركة سبية. حركة صوابعك. حركة سبية. ارفع حركة سبية. טוב, תסביר לה בבקשה ששבר קשה. אנחנו נעשה לה עוד ניתוחים, זה רק ניתוח הראשון, ואני מקווה שילך עם הרגל הזאת וידרוך ונסתדר עם זה. وبتأمل إنه كان يكون رجلك تماما يعني بعد العملية الثانية الوضع يتحسن أكثر. לצד מספר הפצועים שמטפס בקצב מסחרר, מספר הרופאים בסוריה הולך ומצטמצם. זו הסיבה שרבים מהפצועים מגיעים לכאן, בגבול ישראל-סוריה. כוחות המורדים ובני משפחה מודאגים,
משאירים אותם על מזרנים או מגולגלים בתוך שטיחים בשטח המפורז. את המקרים הקשים צה"ל מכניס פנימה בסיוע כוחות האום. רוב הפצועים מגיעים לכאן, לבית חולים שדה שהקים צה"ל בצפון רמת הגולן. פצועים שלא ניתן לטפל בהם כאן מועברים לטיפול בתוך ישראל. כך בדיוק הגיע לכאן דלל, ילדה בת 3 שמאושפזת בבית החולים בנהריה. כמעט כל בני משפחתה נהרגו בהפגזה, היא הגיעה במצב קריטי והיא נמצאת כאן לגמרי לבד. انتوا من نفس البلد؟ يعني بتعرفين ايش اول مرة بتشوفينها؟ أول مرة بتشوفينها؟ أول مرة. לאישה הצעירה שמטפלת בה קוראים כאן הדודה. היא מתגוררת כבר חודש וחצי במחלקה לטיפול נמרץ ילדים, והסיפור שלה פשוט בלתי נתפס. יום אחד פשוט צצה במחלקה מלווה בחיילים וסיפרה שאחייניתה בת ה-13 מאושפזת כאן במצב קשה והיא באה לטפל בה. לצד אחייניתה היא מטפלת בדלל ובילדה נוספת שנמצאת כאן לבד. מלווה אותן מניתוח לניתוח, לא זזה מהן לרגע. אסור לה לצאת מהמחלקה בלי ליווי ואין לה מושג איך נראה בית החולים מבחוץ. بنت هون عرفت إنها جاية على مشفى بس ما عرفت إن هي بإسرائيل وحتى أهلي ما بيعرفوا ما في اللي أطلع ما بعرف أبتقدر تحكيها أنا بمعناته ما بعرف. بس شو واحد لما تروح شو بيصير فين؟ أنا حابة ضمني معهم إني تروح البنات بنت أخي حابة إني ضمني مع البنات بس بنت أخي ما بترضى متعلقة فيه كثير. بس ترجع صور رح أخبر أهليني إنه موجودة مغادرة. طمنوا عليهم. بعدين هون المعاملة كثير منيحة ما بنخاف لو رحت. העיסה המוטרפת הזאת של סיפורים אנושיים שמואחים את הלב הולכת וגדלה משבוע לשבוע. זרם הפצועים מסוריה רק הולך וגובר. אופטימיות קשה מאוד למצוא כאן, רק רגעים קטנים של חסד ששינו את חייהם של עשרות גברים, נשים וילדים. هذا بنطلونك واو. طب وين انت كنت هون بالكيس؟ اوه هذا الشرط اللي كنت لابسه انت. واو. לא הפחיד אותו להגיע לישראל? ما خفتش انك تيجي لهون؟ بالعكس اجوا بدهم يصرفوني على الأردن، قالوا لي على الأردن ولا على إسرائيل؟ قلت بدي اطلع على إسرائيل. ما رتساش ليك ليردان؟ وأمر أن ينفوا لكم. למה? بالعكس عم يجوا عالم يتعالجوا هون يرجعوا عنا على درعا. عم يقولوا بإسرائيل أحسن من الدول العرب كلها. أنا كانت تبغى تلفزيون يعني تلفزيون تطلع يقولوا السجن يعني هناك يعني بفوت على السجن بكون فايت مو على السجن فايت قاعد بفيل هنا. ايه خالي كان اسير هون كان حرب لبنان. حرب لبنان. ايه قال لك كان مكيف. אבסורד. אנשים חפים מפשע שנקלעו למצב בלתי אפשרי של מלחמת אחים, ואם אני כרופא יכול ליישם את הערכים שלי, לעזור למישהו שזקוק, מבחינתי זה שביעות רצון מאוד פה. זה זכות המקצועית לטפל, אבל החובה המוסרית עוד יותר לטפל בהם, וזה רוח הדברים במדינה הזאת, רבותיי, זה לא מובן מאליו. مبسوطين عشان تروحوا على البيت؟ بدي اروح اليوم رمضان انا بس هاي اللي بدي ما بديش. يعني بتلاقي مثلا في اضواء وزينه لرمضان؟ هسه هون لا بكون ايه هلا ما حدا منده وقت حار بس
אחרי כל הדברים הרעים שאנחנו יכולים להגיד על עצמנו כמדינה, זה בוודאי אחד הדברים המרשימים, שאני לא בטוחה שיש לו אח ורע בעולם. תודה לסמי עבד אל חמד על העזרה בהכנת הכתבה הזאת, וגם לבית החולים זיו שבצפת.